טוב, שלום לכולם. כיף לראות אתכם פה. עכשיו אנחנו בעונה השנייה כבר של עד החתונה. בשליש הראשון כבר, וזה, ואוקיי. לפני שאני ישר דרך איזה קורסון. אני גם ניסיתי להיכנס לרן, אבל לא נצלח. אז כדאי שאתם מהר, כדי שלא יהיה לנו את הבעיה הזאת בצילומים. בדיוק. אז תגידו, מה אתם שומעים משהו? איזה תגובות אתם מקבלים על העונה השנייה? משהו שונה? ואותי מקללים, האמת שגם... זה המחנה המשותף לשתיהן, היה מה שהיא מפתח בעונה ראשונה ושתיהן בהיריון. מה שמשגע את אופר בכל הסיפור הזה, שהוא לא יכול להיות בדמות של הרי, הוא לא יכול להיות עם אף אחת מכן, את אחותו ו... טוב, צדר לא תפתח בעונה השלישית. לגמרי. אני לא מחליף את ניב בעד שום מוד שבעולם. חכה, נראה מה אנחנו מתכננים לך. הדמות של הרי לעונה הזאת עברה קצת איזה שינוי, הוא פעם נהיה קצת יותר משוחרר עם ההומויות שלו, בוא נגיד. כן. קצת יותר גם ביצ'י ומתלונן כזה, מין פולניה קטנה כזאת. כן, אני מניח שזה המעבר שאתה יודע, הוא גר בפתח תקווה, עבר לתל אביב, נכנס לסצנה קצת, הכיר יותר את האנשים, אז הוא, אתה יודע, נסחף עם זה, באמת מרגיש יותר פתוח, ו... כן, לקח את זה עד הסוף, ואנשים באמת, אנשים אוהבים את זה, אומרים שזה מצחיק, אבל... תמיד יש את אותו תגובה של, זה אחלה סדרה, זה יפה מאוד והכל, אבל... איך אתה יכול? להתנשק עם ניב רז, כאילו? זו תמיד השאלה, איך אתה מסוכן? ולא היית מחליף אותו. לא הייתי מחליף אותו בעד שום הון שבעולם. אבל זה בסדר. כן, זה העניין של הבני זוג. כן, זה קשה להם. בעיה. אתה קיבלת איזה התייחסויות על הסצנות עם ניב? רוב התגובות שאני מקבל זה מגברים. ברור. כן, אתה יודע, בקבוצת ריאטלון, במקלחות. הבנתי. אני פסקתי להסתובב ברור. כולם זוכרים, אתה סבל לרצפה. נותנים סתירות עם המגבות וכאלה. אבל סך הכל, אני, מבחינתי זו הייתה חוויה חיובית. בצדק. כן, אתה יודע, זו התנסות כזאת שלא הייתה קורית לי בחיים, אז... נדעת, אבל כרגע היא לא קרתה לי עד עכשיו. זה בזרח. נשמע לכם, לא קרה. אתם מצלות, מסתכלים עליי ככה. בסופו של יום, בטח, בטח. ואופר, לא נותן לך לצאת מהשאלה הזאת. יש איזה פנטזיה כזאת? אני כמו בחורה בת 12 שמשחקת עם הברביות שלה ומפנטזת על החתונה שלה. על הברביות. על הברביות. על עוד ברביות. על הבחורה ששחקת בברביות. אני אומר לך משהו, משחקת בפקיד הזה. לא, אני מאוד רוצה להתחתן. וואלה, לא שאני לוחץ אגב, זה ככה בשבילה. לא, אני ממש לא קרוב לי להיות מוכן, אבל זה כן משהו שאני רואה את עצמי עושה ומקים משפחה, ואני יודע שאני אבכה ב... בחתונה שלי גם. ובחופה וכאלה. בחופה, ואני פשוט, בשתי החתונות של האחיות שלי, אני בכיתי בכי תמרורים, באמת, אני לא הפסקתי לבכות. חמוד. מאוד התרגשתי מזה, וכן, כמו שיונתן אמר, יש משהו בטקס הזה שהוא, אותי הוא מרגש, והייתי רוצה לעבור אותו. אתם באמת לא עם הגברים הנכונים בקטע הזה, אין מה לעשות, כאילו. אנחנו מבאסים אותם, כן. זה שאופר אומר שהוא רוצה להתחתן, הוא באמת. לא, אמרתי שאני רוצה, אבל אני לא מוכן, אמרתי. ברור, לא קרוב. לא קרוב להיות מוכן, זה אני ב-29, היי. 29, רווק, יש לי כסף. וזה המספר. ריבאונד. מספר טלפון עכשיו רץ על המסך. עוד איזה, עוד נושא, אני חושב שהעונה הזאת, אנחנו נורא מתעסקים בו בצורה חזקה, זה העניין הזה של קריירה, של הדעת, של... לדעת האם אני יודע מה אני רוצה לעשות בחיים, לא יודע מה לעשות בחיים. זה בעיקר בא דרך הדמות של הראל, וגם, אני חושב גם הדמות של אייל מתעסקת בזה. המצב הזה שאתה בן 20 ומשהו, ואתה מגלה להפתעתך שאין לך מושג מה אתה רוצה לעשות בחיים. ואני יודע שיש המון המון אנשים שנמצאים במצב הזה, אולי אפילו גם בגילאים יותר מאוחרים. נגיד, אופר, אתה תמיד ידעת מה אתה רוצה לעשות? תמיד היה לך ברור? זה איזה חרדה שהייתה? האמת שלא ידעתי, לא ידעתי בכלל. תמיד איכשהו עבדתי במשהו. אני בכלל חשב, אני עבדתי בסנובורד, והייתי בטוח שזה מה שאני אמשיך לעשות בחיים שלי. מדריך סנובורד. מדריך סנובורד. אני אגור באירופה, בהר מושלג, ויהיה לי סבבה. ואז נפל עליי העניין הזה של המשחק והטלוויזיה, ופשוט הלכתי עם זה. אז למזלי לא היו לי התלבטויות, כי זה פשוט הונחת עליי מלמעלה. אבל חוויתי את זה מהמון חברים שלי שהם ממש לא ידעו מה לעשות, ויש כאלה שרק עכשיו, בגיל 29, 28, הבינו מה הם רוצים ולאן הם הולכים והלכו ללמוד. אני, למזלי, לי זה לא קרה, כי פשוט לא הייתה לי ברירה. ואתה יודע שזה מה שאתה רוצה. זה מה שאני רוצה לעשות. אני, הבעיה, השנייה ההפוכה במקצוע הזה, שאתה, אין אף פעם באמת ביטחון. זאת אומרת, אתה לא יודע אם תמיד ייתנו לך לעשות את זה, או תמיד תהיה מבוקש, או תמיד ירצו שתעשה את זה. שזה הפחד השני שמגיע בעקבות ואז ה... ואז מה קורה בגלל החרדה הזאת? מה...
לוקחים כזה, אומרים זה כן וזה כן ו... לפעמים אתה עושה יותר מדי, לפעמים אתה, זה סוגר אותך בתוך עצמך ואתה, אתה מפחד, אתה לא עושה בכלל כי אתה מפחד להרוס. אני אישית פשוט מחפש למצוא לי דרכי מילות, זאת אומרת שאם יום יבוא ו... ויסגר הברז ולא יהיה לי יותר מה לעשות, אז שאני אוכל לעסוק במשהו אחר. ו... מה למשל, יש איזה... אני נמשך לשוק ההון. זה ה... ברוקר כאילו, השקעות. כן, השקעות, וזה משהו עליה. נדמה לי ש... זה, נדמה לי ש... יונתן, נדמה לי...